הריקוד נקרא כמה מילים, מתי כספי, ריקוד זוגות, הבן בשמאל הבת בימין, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, צ'ה צ'ה צ'ה, אחת ומתיחה, ביחד, צ'ה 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 חוזרים למקום, והכל חוזר שנית, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, מתיחה, חמש, שש, שבע, שמונה, זה החלק הראשון. החלק הבא, יש לנו הבן בשמאל הבת בימין, אחד אל השני, אחת, אני החוצה והיא פנימה, שימו את המתיחה עם היד, הבן בשמאל צ'ה צ'ה והבת בימין, וצ'ה צ'ה צ'ה, אחת, שתיים, סיבוב, שתיים, צ'ה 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 אחד אל השני, אחיזת ידיים, הבן שמאל הבת ימינה, צד כזה עם אינטוזים, מתיחה והבת עוברת להיות עם הפנים למרכז, אנחנו שנינו עם הפנים למרכז, מבטים, אחת ושתיים, פתיחה ומתיחה, וחוזרים כמו קודם, אחת, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, ושוב חוזר כל החלק הזה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, צ'ה צ'ה צ'ה, שבע, שמונה, אחת, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, חמש, שש, שבע זה שמונה, אחת, שתיים, והופ, מבט, מבט, אחת, שתיים, מתיחה, זה כל הריקוד, כשאנחנו אחרי פעמיים עושים, עושים שוב את ההתחלה, אבל עם שינוי קטן לקראת סוף הקטע הזה. יש לנו פתח, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה, אחת, שתיים, מתיחה, חמש, שש, והפעם השנייה של זה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, שינוי, חמש, שש, שבע ושמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סגור. פה זה מסתיים. Thank you.